אז משפחה יקרה, כל מי שהגיע הצטרף אלינו, מצטרף אלינו ושואל את עצמו מה קורה פה באמצע הסינמטק. אנחנו שרים ומתפללים, זה מאוד פשוט. זה משהו שאפשר לעשות בכל מקום. מעגל של שירה, תפילה וקולות, אחד הדברים הכי טובים שאפשר לעשות עם הקול שלנו, חוץ מלקשקש ולדבר, זה לפתוח את הפה ולשיר מילים טובות. זה מה שקורה פה, וזה מה שאנחנו מזמינים את כולם לשיר איתנו. מילים פשוטות, מילים של הלב. Thank you.
שמו, ברכו, ברכו שמו. פסו מיום ליום ישוע.